פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, שנת תשע"ג, עוסקת הפרשה בראשיתה במצוות הביקורים. אומרת התורה, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת בתנה, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. הפרשה מתחילה במצוות הביקורים, מצווה מיוחדת במינה, שהמשנה במסכת ביקורים, שהרמב״ם בהלכות ביקורים מפרסם עד כמה נעשתה המצווה הזאת ברוב עם הדרת מלך. כותבת המשנה, הרמב״ם מעתיק אותה, כיצד מעלים את הביקורים. כל העיירות שבמעמד מתכנסות לעירות של מעמד כדי שלא יעלו יחידים. ארץ ישראל הייתה מחולקת ל-24 מעמדות, כמו שישנם 24 מעמדות כהונה, 24 לוויה, גם ארץ ישראל הייתה מחולקת ל-24 מעמדות, והיו מתכנסים כל אנשי המעמד במקום אחד, והיו עולים לירושלים ברוב עם הדרת מלך, ולנים ברחובה של עיר כדי שלא יתאמו את הביקורים, והיה להם חליל מכה בפניהם, ובשחר הממונה אומר, קומו ונעלה ציון אל השם אלוקינו. היה להם שור שהיה הולך לפניהם, אומרת המשנה, וקרניו מצופים זהב, ועטרה של זית בראשו, להודיע שהביקורים משבעת המינים. היו מעטרים את הראש של השור, את הקרניים, היו שמים שני יחידות של זהב, ומסביב לקרניים היו שמים עלים של זית. המשנה אומרת להודיע שהביקורים משבעת המינים. אפשר גם לאתר אותם בעלים של תאנה כדי שידעו שזה משבעת המינים. אז רבנו עובדיה ברטנורא שם במשנה אומר שישנם שני סיבות למה מאתרים אותם בשל זית. האחד, כי הזית הוא הקודם לארץ בתרה, ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אז הזית קודם לארץ שנייה, לכן מאתרים אותו דווקא בזית. סיבה נוספת, הוא אומר, שהזית מכל הפירות, העלים של הזית, הם המחזיקים הכי הרבה זמן בצבע הירוק שבהם, לכן לוקחים דווקא אותם. כל הדרך היו שרים עד שהיו מגיעים לירושלים. כשמגיעים לירושלים היו אנשי ירושלים יוצאים לקראתם, אומרת המשנה, ככמות הבאים, זאת הכמות שבאו לקראתם. אם עלו 100 חקלאים, היו יוצאים כנגדם 100 מאנשי ירושלים. ואנשי האומנויות שבירושלים, בעלי החנויות, היו מקבלים את פניהם ואומרים להם שלום. הגיעו להר הבית, נוטל כל אחד ואחד סלו על כתפו, ואומרים הללויה, הללו אל בקודשו. מצוות הביקורים היא מצווה מיוחדת מאוד, כידוע לכולם, וכבר עסקנו בה בשנים עברו בהרחבה גדולה. אני לא מעוניין לחזור על דברים שעסקנו בהם בעבר, אבל בכל אופן, להגיד רק נקודה אחת שקשורה לעניין הזה מדבר שהזכרנו פעם. האלשך הקדוש בתחילת הפרשה שואל האלשך הקדוש, על מה כל החרדה הזו על פחות משווה פרוטה? הרי גם אדם שיש לו שלוש עצים יש לו, והוא גר, אני יודע, בזיכרון יעקב, יש לו שלוש עצים, שלוש עצי תאנה, הוא לוקח אותם, קושר עליהם גמי, על כל עץ שיש בו פרי ראשון. מזיכרון יעקב להגיע לירושלים אין רכב, צריכים לעלות, כל אנשי מעמד, יש להם כמות מסוימת כמה יכולים ללכת ביום, כל הדרך נעשה בשירים וריקודים.
ולכן זה לוקח זמן, זה יכול לקחת מזיכרון יעקב עד ירושלים, יכול לקחת שבוע עד שמגיעים. שואל האלשך הקדוש, כמה שווים, כמה עולים התאנים האלה? שלוש תאנים, כמה עולים? שקל וחצי? הוא צריך לסגור את העסק שלו, מדובר בחקלאי. אם תגיד חקלאי, יש לו ברוך השם שדות למחביר, אז יש לו מלא מטעים של תאנים, מלא מטעים של ענבים ושל רימונים, אז הוא מביא הרבה ביקורים, אז יש לו עניין לעלות. מדובר כאן גם על האדם הבודד שיש לו המינימום להבאת ביקורים, צריך להיות שהאדם שיהיה לו ג' עצים, על אחד לכולי אלמה לא מביא ביקורים, על שתיים מחלוקת במשנה, על שלוש לכולי אלמה מביא. שואל על שך הקדוש, על מה נחרדה כל החרדה הזאת? על שלושה תאנים פחות משווה פרוטה, על זה לוקח האדם חופש מהעבודה, עולה לירושלים? שאלה נוספת, חז"ל במדרש רבה על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומרים חז"ל, בזכות שלושה דברים נברא העולם, בזכות חלה, בזכות מעשרות ובזכות ביקורים. בזכות חלה שנאמר ראשית אריסותיכם, בזכות מעשרות שנאמר ראשית דגנך, ובזכות ביקורים שנאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. כל אחד שואל את עצמו, מה החשיבות של שלושת המצוות הללו שעבורם היה כדאי לברוא את העולם? שאלה נוספת שצריכה ביור, חז"ל אומרים בספרי, והיה כי תבוא אל הארץ, אומרים חז"ל, עשה מצווה זו, תקיים את המצווה הזו של הביקורים, שבזכותה תיכנס לארץ. מצוות הביקורים היא כל כך חשובה, שבזכותה של המצווה הזאת תזכה להיכנס לארץ. כל אחד שואל את עצמו, מה יש במצווה הזאת שהיא כל כך חשובה? שאלה נוספת, חז"ל בתנחומה בפרשת השבוע, אומרים חז"ל, כיוון שראה משה ברוח קודשו, שבית המקדש עתיד להיחרב, והביקורים עתידים להיפסק, כי את הביקורים מביאים רק בזמן שבית המקדש היה קיים, עמד והתקין להם לישראל שהם מתפללים שלוש פעמים בכל יום. משה רבינו התקין להם לעם ישראל שלוש תפילות ביום. שואלים כל המפרשים על המדרש הזה שאלה עצומה, אם בית המקדש יחרב לא יהיה לו עולה ולא שלמים ולא חטאת ולא כתורת, כלום לא יהיה. מה משה רבינו נחרט כל כך שלא יהיה ביקורים? אז נכון שבמקום קורבנות אתה יכול לשלם את זה, הוא נשלמה פרים שפתנו. זה מה שכתוב. אתה אומר את זה, וכל האומר, אומרים חז"ל, הוא נשלמה פרים שפתנו, לכן אומרים קורבנות לפני התפילה. משה רבינו ראה שלא יהיה ביקורים, נחרד משה רבינו, ומה יהיה? לא יביאו ביקורים. אז מה התקנה? התקנה היא שלוש תפילות ביום. חז"ל מביאים על זה את הפסוק, בואו נשתחווה ונכרעה נברכה לפני השם עושנו. נכרעה, נברכה ונשתחווה, שלוש פעולות כנגד שלושת התפילות. והשאלה, מה העניין בקיומם של שלושת התפילות האלה כנגד מצוות הביקורים? מצוות הביקורים נעשתה פעם אחת בשנה. האדם שיש לו תאנה, יש לו רימון שביקר, יש קול שביקר, קושר עליו גמי ולוקח אותו לירושלים. זה נעשה פעם אחת בשנה משבועות ועד סוכות. זה הזמן. אומרים חז"ל, מי שלא הספיק להגיע עד סוכות, מביא עד חנוכה, אבל אז הוא כבר מביא ואינו קורא. על פעולה שחקלאי הביא פעם אחת בשנה, על זה התקין משה רבינו שלוש תפילות ביום, 365 ימים בשנה. זאת אומרת, המשקל שעומד כנגד מצוות הביקורים, שלוש תפילות בשנה, 365 ימים בשנה, שווה לפעם אחת הבאת ביקורים. וכל אחד שואל את עצמו, מה הסוד של הביקורים? שאלה נוספת שאנחנו רוצים להבין אותה, לכתחילה ראוי להביא ביקורים רק את הפרי האורגינלי. רואה אדם את רימון שביקר, תאנה שביקרה, ענבים שביקרו, קושר עליו גמי. אומרים המפרשים, גמי זה ראשי תיבות גדולים מעשה השם. לכן כתוב, לא כתוב קושר עליו חוט, אלא כשוב גמי, לומר, ריבונו של עולם, יצא הפרי הראשון, הנה גמי, גדולים מעשי השם.
אומרת המשנה במסכת חלה שאדם אחד הביא ביקורים, יין ושמן ולא קיבלו ממנו. אדם אחד, רבי יוסי שמו, הביא ביקורים, יין ושמן. במקום להביא את הענבים, הוא הלך על הענבים, הוא קשר גמי, אבל הצטברו אצלו 15 ארגזים של ענבים. אמר, במקום שאני אעלה לירושלים ענבים, הוא עלה לירושלים שמן ויין. הוא לקח את הזיתים והפך אותם לשמן, הוא לקח את הענבים והפך אותם ליין. אומרת המשנה במסכת פאה, הביא ביקוריו יין ושמן ולא קיבלו ממנו. אלה הדברים שכתוב במשנה במסכת פאה, מסכת חלה. כל אחד שואל את עצמו והשאלה מתבקשת. הרמב"ן כותב שדגן, תירוש ויצהר יש בהם חיור תרומות ומעשרות מדאורייתא דווקא ביין ושמן. עד רבה, זה מעליותא להביא יין ושמן. מה אתה צריך להטריח את הכהן? 15 ארגזים של ענבים צריך לחסל אותם? תסחוט אותם, תביא לו, עד רבה, תביא לו יין, יש בזה מעליותא. רוב גידולי הענבים והזיתים זה לצורך השמן והיין. אם ככה, בתרומות ומעשרות סובר הרמב"ן שיש מעליותא, הדאורייתא בזה, זה דווקא ביין ושמן. נשאלת השאלה, אז למה ביקורים אי אפשר להביא יין ושמן, עדיף להביא אותם כדבר חי? הרי אנשים שצועדים מצפת ברגל עד ירושלים, הענבים שהם מביאים איתם כשהם הורידו אותם מהעצים, שמו אותם בארגזים, צריכים ללכת שבועיים, מזה הענבים לא יהיה, זה כבר יגיע צימוקים. אז אולי עדיף לקחת, לסחוט אותם, אומר חזל, לא, עדיף שתביא צימוקים ולא תסחוט. מה? בסדר, נו, מה זה משנה? אם זה של יין, אתה עושה מזה יין, אם זה לאכילה, אתה לא עושה לאכילה, אין בעיה. מדובר על אלה, קורניון, איך קוראים להם? אז יופי, אז תביא קורניון, תעשה מזה יין. אם הבאת אינוונטלי, תשאיר את זה על העץ, נו. אז תביא רק אותו טבעי. טוב. אלה הדברים ששואלים רבותינו סביב העניין הזה, ואנחנו רוצים להיכנס קצת יותר לעומק. מצאתי שאלה נפלאה בספר שנקרא אמונת איתך. הוא שואל שאלה, מה קורה לבן אדם שקונה פירות שהם טבל? קנה טבל. מה הדין? הוא חייב להפריש תרומות ומעשרות. הוא קנה מן החקלאי, החקלאי עדיין לא הפריש תרומות ומעשרות. חובה תרומת ומעשרות על הקונה שקנה את זה. אדם יכול לקנות פירות טבל ולהפריש תרומות ומעשרות. שואל הספר אמונת איתך, למה אסור לתת לחקלאי כסף כדי שימכור לך את הביקורים? הביקורים לא ניתנים לרכישה. אתה לא יכול לבוא לחקלאי, אם אתה עושה טובה, קשרת עליו גמי, תן לי את זה, אני רוצה להביא ביקורים. ביקורים זה רק אם לך יש ארץ, רק אם לך יש חלקת אדמה. אפילו אריס שעובד בשדה לא יכול להביא ביקורים. נשאלת השאלה, למה? למה צריך חלקת אדמה בשביל זה? אומרת התורה, מארצך, רק למי שיש ארץ מביא ביקורים, למי שאין ארץ לא יכול להביא ביקורים. מה יש במצווה הזאת שאתה צריך דווקא שיהיה לך קרקע? שאלה נוספת נפלאה ששואל הספר אמונת איתך, בשום מתנה ממתנות כהונה לא עולים לירושלים. האדם יש לו ראשית הגז, הוא רושק את הגז, מביא את זה לכהן, יש לו שכן לידו, שכן קוראים לו כהן, הוא נכנס אל אומר אדון כהן, בבקשה ראשית הגז. כל המתנות כהונה, תרומות, אתה נותן לשכן שלך אדון כהן, אתה גר באר שבע, יד באר שבע יש לך, שם יש לך מטעים, יש לך כהן לידך, אתה מביא לו. למה? שואל הספר אמונת איתך, המתנת כהונה היחידה שאתה צריך לעלות לירושלים זה ביקורים. אני לא מדבר על מתנות כהונה שנגזרות כתוצאה מקורבנות שאתה עולה לירושלים. מה זה שונה מתרומות ומעשרות? מה זה משונה מראשית הגז? שם אתה נותן לכהן שגר לידך, מה פתאום כאן צריכים לעלות לירושלים? אלה מקבץ השאלות שיש לנו סביב מצוות הביקורים, ונוכל בסייעתא דשמיא להתחיל להבין מה יש במצווה הזאת. בשפת אמת, פעמיים מצאתי דבר מאוד מאוד מעניין, שהוא בעצם כיוון אותי לכל הנושא הזה.
כותב אספת אמת שנת אפרש למד זין, שנת אפרש ממבט, מצוות הביקורים היא ההכנה לראש השנה. מצוות הביקורים מהווה הכנה שלנו לקראת ראש השנה. אז כמובן שפרשת כי תבוא היא ההכנה, כמו שהגמרא אומרת במסכת מגילה, עזרא תיקן להם ישראל שיהיו קוראים את הכללות שבמשנה תורה קודם לראש השנה, כדי שתכלה שנה וכללותיה. הוא לא כותב פרשת כי תבוא היא הכנה לראש השנה, הוא כותב מצוות הביקורים היא הכנה לראש השנה. אתה מנסה לחשוב מה מונח במצוות הביקורים שהיא הכנה לראש השנה. אז פשוטם של דברים זה התודה רבה. מה עושה בן אדם? הקדוש ברוך הוא נתן לו עצי תאנה, נתן לו עצי רימונים, הוא קושר עליו גמר ואומר, ריבונו של עולם, הנה כשזה יגדל אני אביא לך. מגיע הזמן בין חג השבועות לחג הסוכות, הוא עולה לירושלים ברוב עם, לוקח חופש מעבודה, עולה לירושלים. מה הוא בא להגיד? אומר שם הרש"י, מלמד שאינך כפוי טובה, אתה בא להגיד תודה רבה. עד כדי כך שחז"ל במדרש אומרים שברגע שבן אדם מגיע ואומר, מביא תודה רבה על הביקורים, יוצאת בת קול ואומרת לו, כן תזכה בשנה הבאה. האדם מביא ביקורים, אומר לו, להתראות בשנה הבאה, אתה לא צריך ביטוח חיים, אתה מסודר, יש לך הבטחה של הקדוש ברוך הוא שיראה אותך שנה הבאה. נו, אז ישאלו השואלים, יוצא שהחקלאים אף פעם לא מתו. אם כל שנה קיבלו, שהם יקלו עוד שנה, יוצא שהם לא, וראינו שכל הבתי כברות מלאים בחקלאים. אז מה הפירוש הדבר? טוב, זו שאלה האם בשביעית מביאים ביקורים או לא. אם בשביעית לא מביאים ביקורים, אז בשנת השביעית הם לא שמעו את הדרישה לשלום. יוצא שהחקלאים מתו כולם בשמיטה. טוב, לא ניכנס... בשישית. לא היה בת קול, כי זה לקראת שביעית, אני אומר, כי בשביעית אין להם שנה הבאה, כי... אבל יש שיטות שאומרות שיש ביקורים גם בשביעית. והשאלה, מה עושים עם זה? טוב, נשאיר את זה לפעם אחרת. מה שנוגע אלינו, הקיבלו החקלאים הבטחה, כן נראה לשנה הבאה. אומרים המפרשים, מכאן יש לך רמז לעבודת ראש השנה. ברוך השם, היום היה יום חמישי, בעוד שבועיים מהיום ראש השנה. בראש השנה האדם בא ומגיש בקשות בן פורת יוסף, בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות, נחמות. הוא גומר את זה, יש לו עוד 44 אבינו מלכנו, מלא אסמנו סובה, מלא עתנו ברכותיך. ברוך השם, יש לו דרישות לקראת השנה החדשה. נו, מאיפה העצמה הזאת לבקש כל כך הרבה? אומרים רבותינו, תשים לב לתחילת התפילה, לתחילת ה-18. מה אתה מבקש בהתחלה? זוכרנו לחיים. זה מה אני מבקש לך קצת לחיות, מה ביקשתי? קצת חיים ביקשתי, לא יותר. איזה חיים? לא משנה איזה חיים. ריבונו של עולם, כל חיים באשר הם חיים, אני מוכן לחיות. הבקשה הבאה, מי חמוך אב הרחמים. זוכר לי צורה, אבל חיים ברחמים, ריבונו של עולם. חיים חיים, על מה אתה רוצה? שאני אהיה עם זונדיים, עם צינור? תן לחיות, חיים, ברחמים. בסדר, עד עכשיו חיים ורחמים, הכל בסדר. בסוף התפילה פתאום הוא תופס תאוצה. איזה תאוצה? הוא כתוב לחיים טובים. מקודם רחמים, פתאום הוא משדרג את עצמו. טוב של הקדוש ברוך הוא, הטוב של הקדוש ברוך הוא זה הכל. חיים טובים. ריבונו של עולם, אולי אני אסביר את עצמי. בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, שעות רחמות, נזכר ונכתב, אנחנו וכל המשפחה וכל החיים בישראל. מאיפה נהיית כזה חזק? לפני 5 דקות רק ביקשת קצת חיים. בקשה יש לו. מאיפה העוצמה הזאת? אומר רבותינו, העוצמה הזאת באה אחרי מודים אנחנו לך. אם אתה אומר מודים אנחנו לך, תודה רבה על חיינו המסורים בידיך ועל נשמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יומנו ועל נבותיך שבכל עת ערב הבוקר וצהריים. אתה יודע להגיד תודה רבה? אתה יכול לבקש. אדם שיודע להגיד תודה, זה המקור לבקשה. אומרים רבותינו, לכן באה פרשת הביקורים לפני ראש השנה לומר לך, אתה רוצה לדעת כיצד להגיע לראש השנה? יש לך עכשיו שבועיים להגיד תודה רבה על תשע"ג. ברוך השם, עברת תשרי שנה שעברה, חשבן כסלו, אם אתה חי, סימן שקיבלת שנה שעברה, קיבלת שנת חיים. תגיד תודה רבה. ברוך השם, עברת בשלום, בלי בתי חולים, ברוך השם, אתה הולך על הרגליים שלך, הכל תודה רבה, תגיד על הנשימות, ברוך השם, יש לך נחת, ראית ילדים ונכדים, תגיד תודה רבה. אדם שיודע להגיד, מודים אנחנו לך, הוא יכול לבקש. אומרים חז"ל, זה היה במצוות הביקורים. אדם שעלה לירושלים להגיד תודה רבה על תאנה, על רימון,
עומד בעזרה ומבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות, והקדוש ברוך הוא יוצאת בת קול ואומרת לו, כן תזכה לשנה הבאה, אנחנו נפגוש אותך גם בשנה הבאה. זה היסוד הראשוני שיש ללמוד במצוות הביקורים. אבל יש כאן נושא הרבה יותר עמוק, ואני רוצה להיכנס לעומק הדברים ברעיון נפלא ביותר. למי ששם לב, בשבועות האחרונים דיברנו בהרחבה גדולה על המושג של למה נשמחה. הזכרנו את מחלוקת הגמרא, מחלוקת חז"ל בגמרא מסכת יבמות, האם דורשים סמוכים בתורה או לא דורשים סמוכים בתורה. אומרת הגמרא, גם למאן דאמר שסובר שלא דורשים סמוכים בתורה, אבל בספר דברים דורשים סמוכים. בכל מצווה או קטע בספר דברים, מיד חז"ל שואלים למה נשמחה. בפרשת השבוע שעבר סיימנו את הפרשה במצוות מחיית עמלק. זה סיומה של הפרשה, לא תשכח. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר ככה בדרך ויזנב בך וכו'. ונגמר את הפרשה בלא תשכח. מיד הפרשה אחרי זה, מצוות הביקורים. שואלים חז"ל, למה נשמחה פרשת מחיית עמלק לביקורים? אף על פי שזה סיומה של הפרשה, אבל חז"ל שואלים. השאלה מתחילה עוד מצווה אחת קודם. המצווה שקודמת למצוות הביקורים זה איסור הונאה במשקולות. אומרת התורה, לא יהיה בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק יהיה לך. שואלים חז"ל, מה זה העניין הזה שנשמחה פרשת המשקולות לפרשת עמלק? לומר לך, אומרים חז"ל, אם שיקרת במידות ומשקולות, הווה דואג מגירוי האויב, שנאמר מאזני מרמה תועבת השם, וכתיב בתרי בזדון ויבא קלון. אומרים חז"ל, דע לך, אם אתה מרמה במשקולות, אתה מביא את הגירוי של האויב על עם ישראל. אין לך אויב גדול לעם ישראל מאשר עמלק. ברגע שאתה מרמה במשקולות, אתה מזמין עלינו את האויבים. למה נשמחה משקולות לעמלק בגלל זה? עד כאן בסדר גמור. וכל אחד שואל את עצמו, מה הקשר? בגלל שאתה מרמה במשקולות, לכן מגיע עמלק? מה הקשר בין המשקולות לבין עמלק? כדי להבין את יסודם של דברים, בואו ננסה להיכנס ליסוד נפלא וממנו נתחיל. המלבים בפרשת כי תצא, אותו דבר הוא מופיע בפרשת בשלח, ואותו דבר מופיע גם בספר שמואל. כותב המלבים, כשאחד יוצא למלחמה כנגד השני, מדינה עם מדינה סמוכה, או מדינה עם מדינה לא סמוכה, ישנם חמש סיבות למה זה קורה. סיבה ראשונה, הוא אומר, יש להם קו גבול אחד ליד השני. אם יש להם קו גבול, אחד רוצה לקחת חתיכה מהשני, הוא נכנס פנימה לקחת כמה עשרות דונמים, מתפתחת מלחמה. אז יש להם קו גבול, יש להם סיבה למריבה. סיבה שנייה, כאשר אחד או חולף ליד מדינה, ואותה מדינה חוששת שמה במעבר מתכוונת המדינה לכבוש אותם. כמו שמצאנו בסיחון באוג שיצאו להילחם כנגד ישראל, כי ישראל עברו שמה והם פחדו שהם באים להילחם. סיבה מספר 2. סיבה מספר 3, אומרים חז"ל, אומר המלבים, יש להם עניין, כי יש להם איזה רכוש מסוים שהם שווים, יש להם מאגרי נפט, יש להם סיבות מסוימות, יש להם אוצרות שכדאי לכבוש אותם. סיבה נוספת. עוד סיבה, הוא רוצה להראות את הכוח שלו, הוא רוצה להראות כמה הוא חזק. אז אף על פי שאין לו קו גבול ואין לו אוצרות של נפט, ואף על פי שהוא לא עובר לידם, אבל הוא רוצה להראות את נחת זרוע. אז מה הוא עושה? עושה פעולה באוגנדה, למרות שאין לך שום גבול עם אוגנדה. הגעת עד אוגנדה? וואה, יוצא מן הכלל. כולם אומרים, שמע, תחיל מזהר ממנו, הוא יודע להגיע לאוגנדה גם. ברוך השם. סיבה חמישית, כותב המלבים, אם אתה רוצה להשליט את הדת שלך על המדינה הסמוכה, אתה מאמין באלוהה אחד, ואתה רוצה לקפוץ את הדת שלך על המדינה. זה סיבה למלחמה. הנה, סוריה, הסונים נגד השיעים, איך הולך, אני לא יודע מי נגד מי. השיעים נגד הצ'רקסים, מה יש להם? זה רוצה שהשיעים ישלטו, והוא רוצה שהצ'רקסים ישלטו. אז מזה נהיה שם חגיגה.
לא מזמן היה בחירות במצרים, גברו האחים המוסלמים. וברוך השם, עכשיו באו אלה שמורדים באחים המוסלמים, אתם לא תקפו עלינו את הדת הזאת, כי אנחנו רוצים חופש מהדת. אז הם הולכים ומורדים. אז עכשיו, מקודם הכניסו את מובארק לכלא, עכשיו הכניסו את, איך קוראים לו? מורסי שם הכלא, מובארק שוחרר, והבעל הבית הוא סיסי וסמחי, עושה שם, ברוך השם. אז יש לך גם סיסי וגם סמחי, ברוך השם, הכל יש לך שם. אומר המלבים, שאתה רוצה להשליט את הדת על מדינה אחרת, זה סיבה למלחמה, בסדר? אומר המלבים, כל חמשת הסיבות האלה לא תמצא אותם במלחמת עמלק. אין דבר כזה. אומרת התורה, בוא תראה מתי עמלק נלחמו איתך. אומר הקדוש ברוך הוא, אשר קרחה בדרך, אין לך מדינה, אין לך שום מקום שיש לך מה לאחד. על מה הם באו להילחם? סתם בדרך. אתם בדרך בצאתכם ממצרים, בדרך לארץ ישראל. עוד אין לכם מקום, אין לכם ארץ, אין לכם שום דבר. אתם בדרך, מה באת להילחם? מקורות של נפט אין לנו במדבר. אנחנו הולכים לתת לכל אחד 80 חמורים לובים, טעונים מביזת מצרים. הם גם לא רצו את זה, כסף לא חסר להם. אז גם כסף הם לא צריכים. מה אתה רוצה להראות שאתה חזק? אומר המלבים כתוב בתורה, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. הוא לא במחזית, הוא היכה בהם מכת זנב. הוא חיפש את אלה שהענן פלט אותם החוצה ושם הכניס מכה. בזנב. מה אתה בא בזנב? תבוא בפרונט. בוא בחזית. מה אתה נכנס מאחורה בחלשים? בוא בחזית נראה אותך. אז גם גבורה אין כאן. אומר המלבים, מה תגיד דבר נוסף? הם פוחדים שישראל יעברו דרך כמו סיחון ועוד. המלאק בכלל לא על המסלול. המלאק מגיע ממרחק של 400 פרסה, זה 1,600 קילומטר. הם באים כדי להילחם על ישראל. ישראל בכלל לא במסלול שלהם, אז מה אתה בא מלחמה? דבר נוסף הוא אומר, אתה חושב השלטת הדת, אין להם דת בכלל להמלאק. ולא ירא אלוקים, הם לא פחדים משום דבר, ואין להם שום אמונה בשום דת. הם לא מאמינים בכלום חוץ מעצמם. אז מה המלחמה? המלחמה היא אחת. המלחמה, או כדי לצנן את אומות העולם, כי כתוב באז ישיר, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד, נמור קשקנה, טיפול למטה בפחד, כולם רעדו מעם ישראל. בא המלאק ואמרו, מה? מפחדים מהם? אנחנו נעשה סדר. משל לאמבטיה רותחת, שאף אחד לא יתקרב להתקרב, מי ששם את העד במי, נכווה. אמר המלאק, אני קופץ לאמבטיה, את תמות, אומר, לא משנה. אבל אני קפצתי לאמבטיה. כך המלאק. הוא לא, מה אתה מתחיל? עם מי אתה מתחיל? פרו מעולם לא ברח משם עבד. פרו מי פחד מי ברח ממצרים, הקושבוך הוא יקר אותו במכות כאלה. קריאת ים סוף, כל מימות שבעולם נפקעו, כנגד מי אתה הולך להילחם? אומר המלאק, לא משנה. אני צנן את האמבטיה. עליו נאמר, ולא ירא אלוקים. אין לו שום פחד, כל המטרה שלו, לצנן את האמבטיה לאומות העולם. להראות, הנה, נלחמתי, לא קרה כלום. זו המטרה של המלאק. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. בא אוזניים לתורה של הרב זלמן צורוצקין ואומר יסוד נפלא. ראשית גויים המלאק. המלאק נקראים בשם ראשית. וישראל נקראים בשם ראשית, שנאמר ראשית תבואתו. אומרים חז"ל, זה לעומת זה עשה אלוקים. על מה המריבה? המריבה על הראשית הנוספת שרש"י מביא בתחילת ספר בראשית. על התורה שנקרא ראשית, שנאמר ראשית תבואתו, שנאמר ראשית דרכו. המלאק ראשית, ישראל ראשית, ובתווך הם מתגוששים על דבר אחד. על מה? על התורה שנקרא ראשית. זה מקור הוויכוח. ישראל רוצים לקבל את התורה, והמלאק רוצים שעם ישראל לא יקבל את התורה. על זה שניהם מתגוששים. על מה הם מתגוששים? על זה שישראל עומדים לקבל את התורה ומנסים למנוע. אומר האוזניים לתורה, איפה הם באו? הפעם הראשונה שאתה פוגש את המלאק כעם, ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים. איפה? ברפידים. שואל האוזניים לתורה, מה הם חפשים ברפידים? אומר האוזניים לתורה, כי התחנה הראשונה, האחרונה של בני ישראל לפני קבלת התורה, היה רפידים, שנאמר, ויסו מרפידים, ויבואו מדבר סיני. המלאקים מנסים למנוע מישראל את קבלת התורה. לכן הם מגיעים לרפידים. מתי הם באים? המלאק בא כשרפו ישראל ידיהם מן התורה.
הרפיון מן התורה מביא את המלאק, כי המלאק לא רוצה שיהיה לישראל תורה. אומר, זה מה שכתוב בתורה, אשר ככה, למה הוא צינן אותך? הוא צינן אותך בדבר שקוראים לו דרך, דרך הכוונה לתורה, שנאמר, את הדרך אשר ילכו בה. המלאק רוצה לצנן אותך מהתורה הקדושה. המטרה שלו, לקרר אותך מהתורה. זו המטרה. אם ככה הוא אומר, עכשיו תבין טוב מאוד, יסוד נפלא ביותר. המקום הראשון שהגיע המלאק, הוא בא מתי? ברפידים. אבל שרו של המלאק, הוא שרו של עשיו, בא קודם. איפה הוא בא? הוא בא להילחם עם יעקב במעבר יבוק. כשיעקב אבינו עבר את מעבר יבוק, הגיע שרו של עשיו, סמך מם א' למד, הוא השם של המלאך הזה, הוא בא להילחם עם יעקב. למה הוא בא להילחם עם יעקב ולא עם אברהם ולא עם יצחק? אומרים המפרשים, כי יעקב הוא עמוד התורה, ומה שרוצה המלאק, מה שרוצה שרו של עשיו, למנוע מישראל את התורה הקדושה. הוא לא גבר על יעקב. הם לא יצליחו להשכיח את התורה מעם ישראל, לא המלאקים ולא עושה דבריהם. דבר אחד הם כן יצליחו לעשות. כשיעקב נאבק איתו, הוא נתן לו מכה בכף הירך. ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו. מה זה כף הירך? כותב הזוהר הקדוש, כף הירך זה תמחין דאורייתא. הצליחו לתת מכה בתומכי התורה, בזה הצליחו לתת מכה. שם יש בעם ישראל קשיים בהשגת הכסף להחזקת התורה. זאת הייתה הפגיעה של המלאק. ממתי אנחנו קוראים לכף הירך כסף? אומרים המפרשים, בתורה כתוב שקורח נכנס לאדמה, הוא נכנס עם היקום אשר ברגליהם. שואל שם רשי, מה זה עם היקום אשר ברגליהם? הוא אומר רשי, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. הכסף מעמיד אותו על הרגליים. אדם שירד מנכסיו, קוראים לו פושט רגל. למה פושט רגל? כי הרגל זה הממון של האדם שמאמינו על רגליו. הוא נתן מכה בכף הירך כדי לפגוע בלומדי התורה. זה הדבר שהצליח שרו של עשיו לפגוע בתורה הקדושה. יוצא שהמפגש הכיל שמה, שם היה המפגש הראשון, וזה אותו מלאך שחזל אומרים לנו שנכנס בתוך הנחש כדי להחתיא את חווה בראש השנה. זה אותו מלאך. המלאך הזה החתיא את חווה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, הכללה שיש על אותו כתוצאה מאותו חטא, כתוב בחזל, אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, וקוץ ודרדר תצמיח לך. אומרים המפרשים, כך מופיע בכמה בבני סוס חורביות, וקוץ ודרדר תצמיח לך. המלחמה של שרו של המלאק הוא הסמאל, הוא המלחמה על הקוץ והדרדר. מתי זה יסתיים? מלחמה להשם בעמלאק מדור דור. דור דור ודרדר זה אותו דבר. המלחמה הזאת זו מלחמה נצחית שהתחילה שם בראש השנה, נמשכה אצל יעקב אבינו, וזו מלחמת המלאק. רבותיי, אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא שאומר האוזניים לתורה. למה נשמחה פרשת ביקורים לפרשת המלאק? מה זה ביקורים? אתה מביא את הביקורים שלך ואתה עולה איתם לירושלים לתת אותם לכהנים. מה יש לתת אותם לכהנים? אומר האוזניים לתורה. כי כתוב בתורה בפרשת וזאת הברכה על שבט לוי, אומר משה רבינו, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. שבט לוי הם אלה שמרביצים תורה בעם ישראל. אומר הנביא, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו. ממי אתה לומד תורה? אתה לומד תורה מפי הכהנים, הם אלה שמעבירי התורה בעם ישראל. המלאק ניסה לפגוע בכוח של יכולת התורה. אומרים חז"ל, מבאר האוזניים לתורה, תן את הביקורים לכהן, תחזק את ידיהם של לומדי התורה, זה המלחמה הכי עקובה כנגד המלאק. המלאק שרו של עשיו ניסה לפגוע בכף הירך, כדי שלא תהיה תמיכה בתורה. מה התשובה לזה? תביא ביקורים. למי? לכהנים. כי שבטי כהן יבקשו דעת ותורה יבקשו מפיו. אדרבה, תתמוך בהם. אומרת הגמרא במסכת כתובות דף קופי. כל המביא דורון לתלמיד חכם, כאילו מקריב ביקורים. אדם שמביא דורון לתלמיד חכם,
כאילו מביא ביקורים. אם אתה מביא לו, זה המשמעות של ביקורים. כל מטרת הביקורים נועדה לתמוך במושג הזה של לומדי התורה. זה המושג של ביקורים. אומר האוזניים לתורה, על פי זה תבין טוב מאוד, למה נשמחה פרשת המלאק לפרשת ביקורים? אתה רוצה לדעת איך מקים את הכוח של המלאק בתיחת לומדי התורה. אם ככה רבותיי, נלך לשלב נוסף לפני שנגיע אל העניין המרכזי. בעל הטורים בפרשת השבוע, כותב בעל הטורים, למה נשמחה פרשת ביקורים לפרשת המלאק? אני מקריא. כתיב לעיל מיני, תמחה את זכר המלאק. ושם יכלי, והיה כי תבוא אל הארץ. שנצטבו ישראל למחות את זכר המלאק מיד בכניסתם לארץ. כתוב בתורה, תמחה את זכר המלאק. מתי? והיה כי תבוא אל הארץ. מיד שאתם באים לארץ, אתם מצווים על מחיית המלאק. לכן נשמחה פרשת המלאק לפרשת ביקורים. דברי בעל הטורים. ממשיך בעל הטורים ביסוד נפלא שכתוב פה, וגם בפרשת ויצא הוא מביא את אותו יסוד. כותב בעל הטורים, פעמיים בתנ"ך מופיע המילה כי ברח. פעם אחת מופיע אצל לבן, היוגד ללבן כי ברח יעקב. הפעם השנייה כתוב אצל פרו, באו להגיד לפרו כי ברח העם. אומר בעל הטורים, ועמלק אמר ללבן שברח יעקב, ועמלק אמר לפרו שברח ישראל. גימטריה של כי ברח עמלק. כך הוא כותב. בסדר גמור. בא ספר עמודי עוד ושואל שאלה עצומה. מה יש לעמלק להודיע ללבן? מה יש לעמלק להודיע לפרו? מה פתאום עמלק קשור לעניין הזה? מה הם קשורים? עמלק רץ ללבן, ברח יעקב. הוא רץ לפרו, אמרה, מה אתה רוצה מהם? מה אתה רץ להודיע? מה אתה השבק המרכזי? מה אתה מודיע? אומר האוזניים לתורה יסוד נפלא ביותר. הגמרא במסכת סנהדרין בדף חף אומרת הגמרא, שלוש מצוות נצטבו ישראל בכניסתם לארץ. הם נצטבו דבר ראשון למנות להם מלך. הדבר השני להחית זרו של עמלק. הדבר השלישי לבנות את בית הבחירה. אלה שלושת המצוות שנצטבו. כותב הספר אמונת איתך, ושלושת המצוות האלה ושלושת הפרשיות ברצף. פרשת שופטים, שום תשים עליך מלך. פרשת כי תצא, מחיית המלאק. פרשת כי תבוא, אומרת התורה, להביא ביקורים אל המקום אשר יבחר לבית המקדש. שלושת המצוות ברצף, אחת אחרי השנייה בשלושת הפרשיות. אם ככה רבותיי, אומר הספר עמודי הוד יסוד נפלא ביותר. בוא ותראה, אומר הספר עמודי הוד. כאשר כתוב לנו בחז"ל שעמלק יש מצווה לכרות את זכרו מיד בכניסתם לארץ, ממנים מלך ומיד קורטים את זכרו של עמלק, עמלק פחד מהרגע הזה שעם ישראל יגיע לארץ ישראל. למה? כי ברגע שהוא בא לארץ ישראל, נצטוו למחות את עמלק. הם נמסו בכל דרך לחסום את ישראל מלהגיע לארץ ישראל. הם לא ידעו מתי עם ישראל יקיים את הציווי הזה. לכן, ברגע שיעקב כבר יש לו 12 שבטים, אם יש לו 11 שבטים הוא בדרך לארץ ישראל, רץ עמלק ואומר ללבן, תשמע הוא ברח, תפוס אותו בחזרה. למה? כי כל מד שהוא בחרן, הוא לא יגיע לארץ ישראל. אם הוא לא יגיע לארץ ישראל, הוא לא ימחה את עמלק, אז אני משוחרר. מנסה עמלק לעצור. הנה אומר, אולי יעקב אבינו ימנה את יהודה למלך, ואז הוא ישמיד אותי. הוא רץ ללבן ואומר, תעצור אותם, שלא יגיעו לארץ ישראל. הפעם השנייה, ויוגד לפרו כי ברח העם. מה הוא רץ לשם? כל זמן שישראל היו במצרים, הם לא יכולים למנות מלך ולא יכולים להחית את זרו של עמלק. ברגע שהם יצאו ממצרים, הם בדרך לארץ, יגיעו לארץ, מהי התוצאה? הם הכריתו את זכר עמלק. הם רצים לפרו, אומרים, הלו, תפוס אותם שלא יברחו. כשזה כבר לא עזר, ועם ישראל כבר יצא והוא בדרכו לארץ, מגיעים לרפידים. מנסים עמלק בכל הכוח לעצור אותם. איפה? ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. אומר הספר עמודי עוד בביאור דברי הבעל הטורים, תבין טוב מאוד, בכל מקום שעמלק מפחד שעם ישראל עומד להגיע לארץ ישראל, ואז לא יהיה יותר קיום לעניין של עמלק, הם מנסים למנוע את כניסתם לארץ. דברי העמודי עוד בביאור העניין הזה. רבותיי, הגענו אל הנקודה שקשורה לפרשת השבוע, ודרכה אנחנו רוצים בעזרת השם להתחבר. רק נוסיף עוד נקודה אחת שכותב הספר עמודי הוד.
בכל אחד מהמינויים האלה, שום תשים עליך מלך, הציווי הבא להחריד זרו של המלך, והציווי השלישי הוא בניין בית הבחירה, כל חלק מזה זה גילוי השכינה. המלך יושב על כיסא השם כמו שלמה. העניין של מחיית המלך זה המחייה של העם שלא ירא אלוקים, שאין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם, ואין כיסאו שלם עד שלא ימחה זכרו של המלך מן העולם. כשאתה מוחה אותם, אתה מגדל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. בניין בית הבחירה זה שוב גילוי שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שם הוא משרה את שכינתו. המלך יוצאים להילחם כנגד שלושת הדברים האלה, כדי ששמו של הקדוש ברוך הוא לא יוזכר בעולם. אם ככה, הגענו לנקודה שבה אנחנו רוצים טיפה להעמיק. רש"י הראשון בתורה, על המילים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כותב רש"י, בשביל התורה שנקרא ראשית ובשביל ישראל שנקראו ראשית. אבל יש ראשית נוספת, מביא בלעם בפרשת בלק ואומר, ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד. אומר המושב זקנים על הפסוק הראשון בפרשת השבוע, למה נשמחה ביקורים לפרשת המלאק? לומר לך, המלאק נקרא ראשית, שנאמר ראשית גויים המלאק, והביקורים נקראים ראשית, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך, ונאמר ולקחת מראשית כל פרי האדמה. יבוא ראשית ביקורים ויעבד ראשית המלאק. אם אתה רוצה לאבד את זכרו של המלאק מן העולם, איך עושים את זה? אומר לך המושב זקנים בעלי התוספות, דרך מצוות הביקורים. יוצא שיש כוח במצוות הביקורים לעקור את זכרו של עמלק מן העולם. וכל אחד שואל את עצמו, מה יש במצווה הזאת שבאה לעקור את זכרו של עמלק? אם נבין מה זה עמלק ונבין מה זה ביקורים, נוכל להבין איך הביקורים מסלקים את עמלק. רש"י הראשון בתורה כותב בראשית ברא, בשביל התורה שנקרא ראשית ובשביל ישראל שנקראו ראשית. אבל כותב המושב זקנים, יש עוד ראשית, עמלק, ראשית גויים עמלק. אומרים המפרשים, זה לעומת זה עשה אלוקים. בני ישראל הם ראשית בקדושה, עמלק הוא ראשית בטומאה. אבל שניהם נולדו במקור אחד. שניהם יצאו מרבקה. כי מעשיו יצא אליפז, ומאליפז יצא המלאק. מיעקב מתחיל ראשית גויים, הראשית של עם ישראל, זה ראשית תבואתה, זה עם ישראל. שני הראשיות האלה מתחילים אצל יצחק אבינו, שם זה ההתחלה. אבל אני אסביר מה שכותב הספר מהעמקים, היסוד של הדברים מופיע במהר"ל באור חדש, ויסוד הדברים כתובים ברבי צדוק הכהן מלובלין. רבותיי, אני אנסה לפשט את הדברים. יש פרי ויש שומר לפרי. הפרי לא יוצא ראשון, קודם יוצא השומר לפרי. השומר לפרי הוא המגן, ובתוך השומר גודל הפרי. הוא מגן עליו שהפרי לא ייפגע. יש בתבואה, יש שומר לפרי למרות שהוא לא פרי. הוא לא תפוז שמוגן על ידי קליפה. אבל יש לחיטה, לתבואה, יש שומר לפרי. לשומר הפרי הזה קוראים מוץ מצד אחד, יש שקוראים אותו בשם קש. המוץ הוא הדבר שמגן על הגרעין. ישראל נקראים בשם ראשית תבואתו. כך כותב רש"י. עם ישראל נקראים בשם תבואה, ראשית תבואתו, זה היסוד של עם ישראל. אם עם ישראל נקראים ראשית תבואתו, לתבואה יש מוץ שמקיף אותו. מי הוא המוץ? המוץ הוא עשיו וזרעו, אליפז וממנו עמלק. הוא השומר של הפרי. אומר המהר"ל, והדברים כתובים גם כן בעוד כמה ספרים, אומר המהר"ל, כשם שיש שומר לפרי, נתן הקדוש ברוך הוא בזה לעומת זה שומר לישראל. מי הוא השומר? עמלק הוא השומר לישראל בבחינת הראשית. איפה אתה מוצא את זה? כי עשיו נקרא בשם קש, כך מכנה אותו הנביא עובדיה. אומר הנביא עובדיה, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. מה זה קש?
הכעס זה המעטפת של התבואה. נכון, עשיו יצא קודם, הוא יצא קודם, הוא ראשית גויים עמלק, אבל הוא לא הראשית, הוא רק הקליפה של הראשית. הראשית הוא ישראל, הראשית הוא התבואה, הוא הכעס שמגן על התבואה. למה הבאנו את כל היסוד הזה? כדי להבין יסוד נפלא ביותר. הנביא אומר שמטרת עם ישראל יש לה מטרה אחת. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. זה המטרה של עם ישראל. המטרה של עם ישראל שהוא ראשית, לגלות את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. בכל צעד ושעל, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. זה המטל. ברוך השם, הנה הקדוש ברוך הוא פה והקדוש ברוך הוא פה, לגלות את דבר השם, עד שכולם יכירו כוח מלכותיך. זו המטרה. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא. עם ישראל במדבר היה קשור לקדוש ברוך הוא באבותות, שיכל למשש אותו בכל יום. למשש אותו. ירד להמן ליד הדלת. מי שלא התנהג בסדר, המן ברח. היה צריך ללכת מחוץ למחנה. ענני הכבוד מקיפים אותו. יש להם עננים שמגעצים להם את הבגדים. יש להם בעירה של מרים. הבגדים גדלים איתם. ילד קונה נעליים בגיל שנה, אחרי 40 שנה, לא היה חנויות נעליים. אומרים חדל, הנעל גדלה איתו. קנה נעלי אוניון, בסוף נהיה לו, ברוך השם, נעלי בריל. גדל וברוך השם גדל, לאט לאט, ברוך השם. הניסים חשת אותם יום יום, וירום תולעים ויבש. עם ישראל בכניסתם לארץ פחדו פחד מוות. נכנסים לארץ ישראל, נגמר הקשר עם הקדוש ברוך הוא, אין לנו אותו מוחשי. חז"ל אומרים בפרשת קדושים, מדרש רבה, אומרים חז"ל, ויקרא רבה חפי, משל להדת תרנגולתא, שהאפרוחים קטנים הם נמצאים מתחת לכנפיים שלה. ברוך השם, הטילה בבת אחת כמה ביצים, ויש שם כמה תרנגולים קטנים, כמה אפרוחים, והולכים עם האמא. בימים הראשונים, אומר המדרש, היא פורסת עליהם את הכנפיים, מחממת אותם שלא יקר להם, מטפלת בהם. אחרי כמה ימים, הם כבר כשירים, עומדים על הרגליים, לוקחת אמא תרנגולת את הילדים שלה, ואומרת, בואו לסיור בסביבה. אומרת להם, בבקשה, כאן הפח המרכזי, כאן יש אוכל, בחמישי, שישי, שבת יש בו אוכל. בימים שני, שלישי, רביעי, אין פה הפח ריק, מרוקנים אותו, אבל יש פה מקום ששם יש תולעים, שם יש... זה אתם יכולים לאכול את זה. עושה להם סיור בסביבה, מוליכה אותם. לאחר כמה ימים היא רוצה לבדוק אם הם בסדר, יודעים את המטריה. אומרת להם, לכו אני אחריכם. שמה שלט מאחורה למד וממליכה אותה, בבקשה, עכשיו אתם מסיירים בסביבה. הולכת אחריה, עושה להם טסט. הוכשרו בטסט, יודעים ברוך השם, אומר המדרש. אם אחרי הטסט מגיע אפרוח ואומר, אמא תעזרי לי, התרנגולת לוקחת את המקור שלה, מכניסה לה מכה בראש, אומר המדרש, ואומרת לה, לכי לחיים טובים ולשלום. אומר המדרש על הפסוק, והיה כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. אמרו ישראל, ריבונו של עולם, 40 שנה במדבר, מן, באר, סלב, ענני כבוד, עמוד אש לפנינו. בבת אחת הכל נגמר, נכנסים לארץ ישראל, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל? אתה שולח אותנו לעבוד בחקלאות, אתה יודע מה תהיה התוצאה? יש סכנה גדולה שבבת אחת נהפוך מקשר לקדוש ברוך הוא, נהפוך לכוחי ועוצם ידי. אנחנו נעבוד, ובעבודה הזאת חס וחלילה נגיע להרגש של כוחי ועוצם ידי. למה? כי אני זורע, ואני נוטע, ואני מזבל, ואני קוצר, ואני זומר, ואני. נכון הקדוש ברוך הוא נותן מים, נכון הקדוש ברוך הוא נותן רוח, אבל תראה כמה פעולות אני עשיתי. יש חשש גדול שבן אדם שיעבוד בפרי האדמה, יהיה חקלאי, יגיע לכוחי ועוצם ידי. הוא מסתובב בטבע, הוא יהפוך להיות טבעי ולא אלוקי. הוא יתחבר אל הטבע, אל האדמה, ולא אל החלק הרוחני. פחד נורא. אומר הקדוש ברוך הוא, אין פחד. נתתי לכם מצוות על כל צעד ושעל בענייני האדמה. נתתי לכם ביקורים. גידלת ברוך השם, יצא פרי ראשון, תשים עליו גמי. תגיד, זה הקדוש ברוך הוא. גמי, אומרים המפרשים, ראשי תיבות, גדולים מעשי השם. שים עליו גמי. ריבונו של עולם, הנה אני רואה אותך. הורדת את הפירות מהעצים,
עשית הרימה, אתה חייב להפריש תרומות. זה השלב הבא. הכנסת את הפירות הביתה, אתה מתחייב במעשרות. התרומות והמעשרות רלוונטיים בכל הפירות, גם בחיטה וגם בסעורה. אבל יש שלב נוסף. רימון אתה יכול לאכול מיד, תמר אתה יכול לאכול מיד, זית אתה יכול לאכול מיד, תאנה אתה יכול לאכול מיד, חיטה וסעורה אתה לא יכול לאכול, אתה אפילו לא מברך עליהם בורא פרי העץ. מחלוקת בחדל, אדם שכוסס חיטים מברך שהכל נהיה מדברו, או בורא פרי האדמה, להלכה נפסק שהכל נהיה מדברו. מתי הוא מקבל את המעליותה? כשאתה תוכן אותו והופך אותו לחיטה, הוא הופך להיות חיטה, אתה עושה מנו עיסה, אומר הקדוש ברוך הוא, עשית שלב חדש, עכשיו מצוות הפרשת חלה. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר אמונת איתך, בוא ותראה, כשהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו מה זה מצוות הביקורים, שהיא ראשית, אומר הקדוש ברוך הוא, היא הראשית, ההתחלה זה מצוות הביקורים, אחרי זה מגיע מעשרות, גם זה ראשית, הפרשת חלה, גם זה ראשית, אבל ראש לכל הרשיות זה הביקורים. אם ראש לכל הרשיות זה הביקורים, תביא אותם למקום של ראשית הבריאה. איפה זה ראשית הבריאה? איפה זה ראשית הבריאה? ראשית הבריאה מופיע במקום אחד, והוא אבן השתייה בבית המקדש. ולמה נקרא שמו אבן השתייה? שממנו הושתת העולם. אומר הספר אמונת איתך, אין לך בכל מתנות כהונה שעולה לירושלים. למה? הדבר היחיד שעולה לירושלים זה הביקורים. לא ראשית הגז ולא תרומות, הדבר אתה יכול לתת לכל כהן שהוא חבר שלך. הדבר שאתה מעלה אותו לירושלים זה ביקורים, להביא אותו למקום שממנו הושתות העולם. כי העולם נברא, אומרים חז"ל, בשביל שלושה דברים, בשביל ביקורים, בשביל מעשרות, בשביל חלה. היות וההתחלה של הבריאה הייתה בשביל ביקורים, אתה מביא אותו לנקודת ההתחלה של העולם. אתה עולה לירושלים ומביא אותו למקום שנקרא אבן השתייה. ולמה נקרא שמו כן? שמשם הושתת העולם. זה היסוד של בריאת העולם. אומר הספר הנאום והדרוש, על פי זה תבין טוב מאוד. למה הולך השור לפניהם ולמה קרניו מצופים זהב? השור בעצמו הוא עולה לשלמים ביחד עם הביקורים. אבל למה צריכים לסחוב את השור מזיכרון יעקב עד ירושלים? אפשר לקנות את השור בכניסה לירושלים, במחלף מוצא. צריך לסחוב את השור, מי מגיע מנתניה, אתה הולך כל הדרך עם השור לפניך, קרניו מצופים זהב. למה צריכים לסחוב אותו? תקנה אותו בסיבוב מוצא. אומר הספר הדרוש והנאום פשוט מאוד. יש חשש גדול, כמו שאמרנו, שאדם עובד את האדמה, הוא יגיע לכוחי ועוצם ידי. הוא יגיע לעשירות, הוא ייחס לעצמו כוחות. אומר שלמה המלך בספר משלי, ורב תבואות בכוח שור. המקום שמבשל את התבואה, כתוב בחז"ל, הוא המזל שנקרא שור, הוא המזל של חודש אייר. לכן הקציר מגיע מיד אחרי חודש אייר, בחודש סיוון. אחרי שמזל שור הוא זה שמגדל את התבואה, אחרי זה במזל של חודש אייר אתה יכול, בסיוון אתה יכול לקצור אותו. זה הימים של קציר חיטים, רות המואביה. אם ככה, יכול האדם לייחס חס וחלילה שכל מה שיש לו זה בכוח השור. יש חשש נוסף, אומר הדרוש והנאום, יש חשש נוסף שעל ידי ריבוי התבואה הוא יגיע למצב של רם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. אומרת התורה בפרשת עקב, אתה יש לך הרבה רשות, רכוש, תגיע חס וחלילה להרגשה של ורם לבבך ושכחת את השם. מה עושים? שמים את השור מקדימה, שמים לו קרניים מזהב, ואומרים לו, תשמע ריבונו של עולם, אני מביא ביקורים, אני אומר לך, זה לא בכוח תבואות שור, אין חשש שאני אגיע לגאווה באמצעות הריבוי של הרכוש, אני שם על הקרניים שלו זהב, ריבונו של עולם, יש לי רכוש, אבל אני עולה לירושלים כדי להביא לך ביקורים. זו הסיפור, זה היסוד הגדול של הבראשית, אומר הקדוש ברוך הוא, העולם נברא בשביל בראשית, למי שמכיר את כוח הראשית. אם ככה, נוכל להבין יסוד נפלא שכותב רבי יוסף צורפתי בספרו יד יוסף. הוא מביא את דברי הגמרא המאוד מפורסמת. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין,
שרב אשי נתן שיעור בישיבה, הגיע למסך לפרק חלק, והתחיל לקרוא את המשנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, חוץ משלושה מלאכים וארבע אדיוטות. אחד המלאכים המנויים שם, הוא המלך שנקרא מנשה, בנו של חזקיה המלך. הבן הזה של חזקיה המלך, היה רשע גדול כידוע לכולם. 55 שנות מלכותו כמדומני, 33 שנים הוא היה ברשע, 22 שנים הוא היה בתשובה. חז"ל מציינים את הרשע שלו, אין לתאר ואין לשער. מישהו אמר לי שבזוהר כתוב שהוא ראש היכל התשובה בשמיים, כך כתוב, כך אמר לי מישהו, אמר שהוא יראה לי את זה, אני עדיין לא ראיתי, אבל ככה הוא אומר. מה? תום הדבורה. אז עם אלה, היסוד הזה של מנשה, אומר מחר, ככה אמר רב אשי, אמר שלושה מלאכים וארבע אדיוטות, הקריא את השמות שלהם, הראשון מנשה. מחר, הוא אומר, נדבר בחברינו מנשה. הגיע אליו מנשה בחלום, ואמר לו, איפה אני חבר שלך? איפה למדתי אתך שאתה קורא לי חבר שלך? אני לא חבר שלך ולא חבר של אבא שלך, אל תקרא לי חבר שלך. טוב? שואל אותו רב אשי, תגיד, לא אותו מנשה, אם אתה חבר שלי, החברים שלי יודעים הלכה, אני רוצה לשאול אותך אם אתה יודע. מאיפה בוצעים את הפת? הפציעת הפת, מאיפה בוצעים אותה? אומר לו רב אשי, אני לא יודע. אומר לו מנשה, את זה אתה לא יודע ואתה קורא לי חברנו מנשה? את ההלכה הזאת אתה לא יודע. טוב, אומר לו רב אשי, תגיד לי את ההלכה, אני אגיד אותה מחר בשמך בבית המדרש, ומעכשיו אני לא אקרא לך חברנו, אני אקרא לך רבנו מנשה. אתה לימדת אותנו הלכה? אמר לו, מחדקדים בשולה, איפה שמקדים הפת להתבשל, משם בוצעים את הפת. שואל אותו רב אשי, תגיד, מאחר דחקים תוקו להי, שאתה יודע מאיפה בוצעים את הפת, איך הלך פלחיתו לעבודה זרה? איך הלכת לעבוד עבודה זרה? אמר לו מנשה, אם היית בתקופה שלי, היית מרים את שיפולי גלימתך ורץ לעבוד עבודה זרה. עד כאן דברי הגמרא שמביא רבי יוסף צרפתי. הוא שואל כמה שאלות, לא נביא את כולם, זה ארוך מאוד. אני רוצה להתמקד בשאלה אחת שלו. הוא אומר, אני לא מבין. שואל אותו את רב אשי את מנשה, תגיד, מאחר שאתם כאלה חכמים שאתם יודעים מאיפה בוצעים את הפת, איך עבדתם עבודה זרה? אם הוא לא כזה חכם לדעת ההלכה הזאת, מותר לעבוד עבודה זרה? מה הוא שואל אותו? אם אתם כאלה חכמים, איך עבדתם עבודה זרה? חוץ מזה הוא שואל. אם שואל מנשה את רב אשי שאלה, הוא לא יודע לענות, מה שהוא צריך להגיד, הוא אומר, בוא אני אשאל אותך שאלה. בטוח שהיה לרב אשי בארסנל כמה שאלות למנשה אין תשובה. הוא אומר, נו, אז אנחנו חברים. אתה לא יודע תשובה, ואני אגש לך שאלה, גם אתה לא יודע תשובה. אומר לו, מה? אתה לא יודע, אומר. תענה לי, אומר, אני אגיד לך מיד, אגיד זה בשמך. מה קרה? מה הוא כל כך התפעל מהשאלה? מאיפה בוצעים את הפת? אומר הספר יד יוסף לרב יוסף צרפתי דבר נפלא ביותר. יש מדרש שמופיע בפרשת תזריע. בפרשת תזריע מופיע במדרש, שאלתו נוסרופוס את רבי עקיבא, איזה מעשים נעים יותר, של הקדוש ברוך הוא או של בשר ודם? מה מעשה יותר יפה, מה שבני אדם עושים או מה שהקדוש ברוך הוא עושה? אמר לו רבי עקיבא, של בשר ודם, מה שהבן אדם עושה יותר יפה. נו, הלך רבי עקיבא, ראה שתונוסרופוס ככה נדהם שרבי עקיבא יגיד לו שמעשה בני אדם יפים יותר. הלך רבי עקיבא, הביא לו בסקית גרגירי חיטה והביא לו עוגת קרמשנית שש שכבות למעלה דובדבן. אמר לו, זה מהקדוש ברוך הוא וזה מהבן אדם, מה יותר יפה? אמר, אתה צודק, מעשה בני אדם יותר יפה. המטרה שרבי עקיבא כבר קלט מה הוא רוצה לשאול ולכן הוא ענה לו, כי השאלה הבאה שהוא שאל אותו, אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב שאנשים יהיו מהולים, אז למה הוא לא מוביל אותם לעולם כשהם מעולים? למה צריכים לחתור שבני אדם יחתכו? אמר לו, כי מעשה בני אדם יפים יותר. הנה אתה רואה מה שבני אדם עושים יותר יפה. הוא כבר הבין מה הוא הולך לשאול, ולכן הוא ענה לו בתשובה הפוכה. טוב. שואל רבי יוסף צרפתי, מה כתוב כאן? מה השאלה של רב אשי למנשה? ומה התשובה של מנשה לרב אשי? אומר הספר יד יוסף לרבי יוסף צרפתי תשובה נפלאה.
שאל אותו מנשה את רבשי שאלה, מאיפה בוצעים את הפת? מה זה מאיפה בוצעים את הפת? השאלה שהתכוון מנשי על פי דברי היד יוסף, התכוון מנשה לשאול את רבשי כך, למה כוסס חיטים מברך שהכל נהיה מדברו? אוכל עוגה בורא מיני מזונות והמוציא, הרי זה מעשה בני אדם, אז מה אתה מברך את הקדוש ברוך הוא על מעשה בני אדם? אם מעשה בני אדם יפים יותר, אז זה מעשה של בן אדם, אתה מברך את הקדוש ברוך הוא. אתה מברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ, זה תברך על חיטים, את זה הוא הוציא מן הארץ. כשאתה מגיע לאכילה של מזונות זה מעשה בני אדם, כשאתה מביא מאכילה של לחם זה מעשה בני אדם, מה אתה מברך את הקדוש ברוך הוא על זה? זה שאלתו של מנשה לרב אשי. אמר לו רב אשי, אני באמת לא יודע. אמר לו מנשה, מברכים לא על הלחם, מברכים על דקדים בישולה, מה שקדם לבישול. מה קדם לבישול? הקדוש ברוך הוא נתן לך ארץ, הקדוש ברוך הוא נתן לך כוח לעבוד באדמה, הקדוש ברוך הוא נתן לך יכולות לחרוש, הקדוש ברוך הוא נתן לך יכולות לזרוע, הקדוש ברוך הוא נתן לך יכולות לקצור. עד שאתה מביא הביתה את השקית עם הגרגירים האלה, כמה עמל אתה עושה בכוחו של הקדוש ברוך הוא שנתן לך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. אומר לו מנשי, אתה לא מברך על האוגה המוציא לחם מן הארץ, על המורה מן המזונות, אתה לא מברך על הלחם המוציא לחם מן הארץ. על מה אתה מברך? על דקדים בישולה, על הדברים שקדמו לבישול. כשאתה אומר המוציא, שהקדוש ברוך הוא נתן לך כוח לעבוד באדמה, הוא, על זה אתה מודה. אם ככה רבותיי, הבנו יסוד נפלא ביותר. עמלק מגיע שלוש פעמים בתורה. ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. פעם ראשונה. כשבני ישראל שומעים מהקדוש ברוך הוא שכל מי שהוציא דיבה על הארץ לא יזכה להיכנס לארץ ישראל, מיד קמו מעפילים, עולים להר ויעפילו לעלות להר. ואהרון ברית השם ומשה לא משהו מקרב המחנה. מה קרה שם? יצאו מן ההר, כך כתוב, כתוב בפסוק, וירד המלכי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום ויחתום עד החורמה. הפעם השלישית שמופיע המלך, כתוב בפרשת חוקת, וישמע הכנעני מלך הרד יושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים, וילחם בישראל ויש ממני שבי. אומרים חז"ל, זה לא היה כנעני. כתוב יושב הנגב, אומר רש"י, המלכי היה. הם המלכים שהתחפשו לכנענים. מה פתאום באים המלך? שלוש פעמים בתורה באים המלך. על מה באים המלך? מגלים לנו רבותינו יסוד אחד. המלך הוא השומר לפרי של ישראל. המלך ראשית וישראל ראשית. והמלחמה שלהם אחת. בכל מקום שעם ישראל ירד באמונה ובדבקות בקדוש ברוך הוא, מופיע המלך. איפה הוא מופיע? ברגע שעם ישראל שואלים את השאלה, היש השם בקרבנו עם מים? יש קדוש ברוך הוא? מיד ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. אומרים חז"ל, למשל למה הדבר דומה? משל לאדם שנושא את הבן שלו על הכתפיים. הולך איתו, אומר, אבא, תקנה לי במבה. עוצר בחנות, קונה לו במבה. הולכים רבע שעה, אומר, אבא, בבקשה ארטיק. ארטיק. הולך, פשוט נגמרו הקיוסקים. אין יותר קיוסקים. פתאום עובר בן אדם, הוא לא אומר, סליחה אדוני, סליחה, ראית אולי את אבא שלי? אומר, אבא, מה ראית את אבא שלי? הנה עוד העסקית של הבמבה, הנה העסקית של הארטיק, מה זה ראית את אבא שלי? אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם מן, אני נותן לכם מים, נותן לכם עמוד ענן, נותן לכם ענני כבוד. אתם שואלים, היש השם בקרבנו עם מים? מיד ויבוא המלאק. המלאק ולא ירא אלוקים. מי שלא רואה את אלוקים, מגיע המלאק להילחם נגדו. הוא השומר לפרי בראשית שכנגד ישראל. הפעם השנייה, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מי שהוציא דיבה ימות. באים אנשים אומרים לא, אנחנו נעלה ונכבוש את ארץ ישראל. עולים להר, אומר הפסוק,
וירד המלאקי והכנעני היושב בהרעו ויקום ויחתום עד החורמה. אתה לא מאמין שאתה לא תיכנס לארץ ישראל? מגיע המלאקי. הפעם השלישית שמגיע בשעה שאהרון מסתלק. ראש חודש אב בשנה האחרונה לפני כניסתם לארץ ישראל, מסתלק אהרון. ברגע שהוא מסתלק, מסתלקים העננים. עם ישראל פתאום רואה את הכנעני שמחופש לכנעני והוא המלאקי. נכנסו לפחד. אומר רש"י, הם חזרו לאחורנית, 8 מסעות חזרו אחורנית בפחד. ושבט לוי נלחם איתם כדי להחזיר אותם בחזרה. מלחמת חורמה, רוצים לחזור למצרים. למה? נבעלים מהמלאק. מה אתה נבעל מהמלאק? מה אתה נבעל? הקדוש ברוך הוציא אותך ממצרים. מה אתה נבעל? משה נמצא כאן, מה אתה נבעל? אם אתה נבעל, סימן שחסר לך באמונה. חסר לך באמונה, ויבוא המלאק. המלאק בא בכל מקום שיש חיסרון אמונה בעם ישראל. כי הוא השומר לפרי של ראשית ישראל, ראשית תבואתו, יש ראשית גויים המלאק. רבותיי, מיד אחרי הסיפור הזה, בפרשת חוקס, כתוב שעם ישראל התלונן על המן. קצנו בלחם הקלוקל. מה קרה? אמרו ישראל, עתיד המן הזה שיתפח במענו. יום אחד זה יתפוצץ. רבותיי, הם אוכלים כבר 38.5 שנים מן בלי יציאות. יום אחד זה יתפוצץ. מילא שבועיים אתה לא יוצא, אתה אומר, שמע, שבועיים אין יציאות, צריך לעשות ביופסיה. למה לא יוצא? מי יודע? אולי משהו תקוע שם, מי יודע איזה גידול ומה הגודל שלו. נו. אבל 38 שנים, מה נזכרתם עכשיו? מגלים לנו חז"ל מה קרה. ברגע שאהרון הסתלק, בשבעה ימים לא היו ענני כבוד. אין ענני כבוד. פתאום עם ישראל נחשפו לסביבה. פתאום רואים תגרים של אומות העולם הולכים במדבר. מוכרים בייגה לחם, בייגה לחם, בייגה לחם, עם סומסום, עם זעתר, עם בצל, בייגה לחם. באים לישראל, מה, בייגה לחם, יש להם מן, כל התעלים, עם הבייגה לחם, עם הכל. שואלים ישראל, תגיד, הבייגה לחם הזה בערב נהיה תולעים? אם אתה הורז אותו באריזה ושם לו קליפס כזה, יש לו תפוגה 10 ימים, הוא מחזיק מעמד. 3 ב-10, אומר, 3 ב-10 זה חם, ברוך השם, עם מלח, בלי מלח, דיאט, הכל נמצא בפנים. אומרים ישראל, רגע, לא מבין. למה אנחנו צריכים מן שירד כל יום? נקנה בייגלה. ככה כל לילה אין מה לאכול. מי שמשאיר מן למחר, בירום תולעים ויבש. אין אוכל. נקנה בייגלה, נשים באוהל. יהיה בייגלה ברוך השם, אתה הורז אריזות של 10. קושר אותה, 10 עם סומסום, 10 עם מלח, 10 עם פרק. הורז אותם, שם אותם במחסן. הילד מתעורר 2:30 בלילה, אבא אני רוצה לאכול. אין לך מה לתת לו, אומר, תאכל את עצמך. אין מה לאכול, אתה רוצה לתת לו במבה, אומר, אין במבה. 4:30, עלות השחר, יש מן, אני לא יכול לתת לך, באמצע תצעק עד מחר, אין מה לעשות. אין אפילו איזה, אין לך גמח לבמבות, אין כלום, לאף אחד אין אוכל. מה תאכל, אין אוכל. אומרים, עם ישראל, שמה עשה את המתח הזה? נקנה לחם, לא נסתרך כל יום, נסתכל רגע, יגיע מן, לא יגיע מן. עשית עבירה, המן נמצא לחוץ למחנה. מי צריך את הלחץ הזה? תן מן, יהיה מסודר. הקדוש ברוך הוא ככה, אין שום בעיה. שלח להם הקדוש ברוך הוא את הנחשים השרפים. עם ישראל נחשים שרפים, צעקו, חטאנו בה, דיברנו מהשם בבך, סליחה. הוא אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עשה שרף ושים לך אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. הולך משה ועושה נחש נחושת, שם אותו למעלה, כל מי שמסתכל, קיבל הקיצה, מסתכל ומבריא. יופי. מה זה, מה העונש? מה העונש? התשובה הפשוטה, אומר החידושי הערים. אתה יודע מה העונש? נחשים שרפים. אמר הקדוש ברוך הוא, כבר היה לי פציינט אחד כזה. קוראים לו נחש. הנחש הקדמוני ניסה לנתק את אדם הראשון מהקדוש ברוך הוא. הוא פיתה את חווה להתנתק מהקדוש ברוך הוא. תאכלו מעץ הדעת. מה העונש שקיבל הנחש? אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואפר תאכל כל ימי חייך. איזה מין עונש זה ואפר תאכל? שואל החידושי הערים, זה עונש? בכל מקום שהולך יש לו אוכל. איפה שהולך יש אוכל. עולה לעליית הגג ברוך השם יש אוכל. ירד לרצפה יש אוכל. יש לו זיף זיף יש לו אוכל. אוכל בכל מקום יש לו אוכל. אז מה הלכה? מתנה! אפר תאכל! מלא אמר לו חולדות תאכל, אז אתה מוצא חולדות סיפור. אפר תאכל, בכל מקום יש אפר.
אומר החידושי הרים, העונש הכי גדול קיבל הנחש, אמר הקדוש ברוך הוא, לך מפה, אל תתקשר אליי. כל היקום מדבר איתי חוץ ממך. הכפירים השואגים לטרף לבקש מכל אוכלם. ולבני עורב אשר יקראו, כולם מדברים איתי. היחיד שלא מדבר איתי זה הנחש. כך תאכל, יש לך אוכל, אל תתקשר אליי. הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים שלוש בייגלה בעשר? למה? כי אתם פחדים שלא מחר בבוקר לא ימן. זה מה שאני רוצה. שכל לילה תישאו את עיניכם למרום, תגידו, אבא, אני צריך אוכל. אמר רבי שמעון בר יוחאי לתלמידיו, שאלו אותו, רבי, למה לא ירד המן פעם אחת בשנה? למה לא ירד המן פעם בחודש? אמר הקדוש ברוך הוא, מסיבה פשוטה, כדי לשמור על קשר. כל יום תתקשר, תגיד, אבא, אני צריך לחם. אתה קשור לבורא יתברך. אם אתה לא רוצה קשר לבורא יתברך, הנחש ניתק את אדם הראשון וחווה מהבורא יתברך. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה ניתקת אותם, אתה תהיה מנותק ממני. אם ככה הבנו שבכל מקום שמגיע יסודות של ספקות באמונה, של שואלים, היש השם בקרבנו עם עין, רוצים ניתוק מהקדוש ברוך הוא, לא רוצים מן כל יום, מגיע המלאק. רבותיי, אומר המושב זקנים, אם אתה מביא ביקורים, אתה מפקיע את הכוח של המלאק. יבוא ראשית של הביקורים ויפקיע את הכוח של ראשית גויים המלאק. למה? כי המלאק, הכל המוטו שלו, הוא לא ירא אלוקים, הוא לא מכיר בקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה מתנתק מהיסוד הזה של המלאק, אתה מחובר אל הבורא 24 שעות ביממה, זה מצוות הביקורים. אתה מסלק את דרכו של המלאק. יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, רימון שביקר, אשכול שביקר, קושר עליו גמי. מה הוא עושה? הוא מתחבר אל הקדוש ברוך הוא דרך התאנה, דרך הרימון. ריבונו של עולם, עבדתי, זרעתי, יגעתי, עשיתי. זה לא ברב צבועות בכוח שור, זה לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אתה ריבונו של עולם, אתה נתת לי. וזה אדם מתחבר אל הקדוש ברוך הוא דרך התאנה, דרך הרימון. אומר לנו המושב זקנים, תביא ביקורים ואתה משמיד את הכוח של המלאק. הכוח של המלאק לתקוע טריז בין ישראל לאבים שבשמיים. במקום שיש ניתוק מגיע המלאק. אם ככה רבותיי, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. אומר החידושי הרים, משה רבינו ראה שלא יהיה ביקורים. לא יהיה ביקורים. עמד והתקין להם שלוש תפילות ביום. אמר משה, מה זה ביקורים? ביקורים זה ההתחלה של הפרי הראשון שהיה. אדם שעמל ויגע ויזע ולוקח את הפרי, כושר עליו גמי, מביא אותו לקדוש ברוך הוא, הוא זה שמבין את הכושר של בראשית, לחבר את הראשית לבית המקדש שמנו אבן השתייה שהוא שתת העולם. אתה מביא את זה לירושלים, כי זה הראשית אל הראשית. אדם שמבין את הכוח הזה, אומר משה רבינו, צריכים לתקן עבורו שלוש תפילות ביום. אומר החידוש הרים, אתה יודע למה? כל שינוי מצב מחייב תפילה. שחרית, שינוי מצב מהערב. מנחה, שינוי מצב, החמה מתחילה לשקוע. ערבית, שוב תחילת הערב. אמר משה רבינו, המשקל כנגד כוח הכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, שיכול להגיע חקלאי, מתבטל דרך מצוות הביקורים. הוא מתבטל דרך מצוות התרומות, הוא מתבטל דרך מצוות המעשרות, הוא מתבטל דרך הפרשת חלה. מי שרואה את הקדוש ברוך הוא בחלה, מחדקדים בישולה, אתה מודה על מה שקדם לבישול, עקרת את הכוח של העבודה זרה. שואל רבשי את מנשה, אם אתה יודע להגיד תודה על דקדים בישולה, על זה שהקדוש ברוך הוא נתן לך אדמה וגידלת אותה, איך הגעת לעבודה זרה? אם אתה יודע להכיר טובה על דקדים, על את החיל הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לי, הוא הנותן כוח לעשות חיל. אם אתה יודע להכיר את הקדוש ברוך הוא כך, איך הלכת לעבוד עבוד אזורי? שואל אותו רב אשי את מנשה. הוא אומר לו, אין לך מושג מה יצרד עבוד אזורי. אנשים ידעו להתבונן בביקורים ובחלה על הכוח שיש לאדם לבטל את היצרד העמלק. אם ככה רבותיי, אני חושב שהגעתי לנקודה. כותב השפת אמת, הביקורים הכנה לראש השנה. רבותיי, בואו נתבונן בשתי דקות. הרבי מאיזוויצה
בעל מאה שילוח, אמר לרבי צדוק הכהן מלובלין דבר נורא. בכל מקום בשס, כשתמצא נושא באגדתה, הוא מחובר למסכת. הוא לא נכנס סתם ככה לתוך המסכת. הוא מחובר למסכת. עם כל ענייני קבלת התורה כתובים במסכת שבת, למה זה שמה? כי לכולה, על מה אומרת הגמרא? ניתנה תורה בשבת. כל ענייני קדושת הפה נמצא בפסחים. כהן אחד אומר, קיבלתי כזנב על התאה. הוא אומר, חזר, צריך לבדוק אחריו. מה אתה מכנה? זנב על התאה? אתה לא יכול להגיד, קיבלתי כמו גרעין של זית, גרעין של דובדבן. אין לך ביטוי אחר, קיבלת כזנב על התאה? בדקו אחריו ומצאו שיש בו שמץ של פסול. מה זה נכנס בתחילת פסוחים? מה זה קשור לפסוחים? כהן דיבר ככה. אמר לו הרבי מאיזוויצה, הרי למה ירדו לגלות מצרים? בגלל פרה. ירדו לפרו שהפרה, יצאו ממצרים מתוקנים, כי הפסח, הפה נקי. אם הפה נקי זה נכנס בפסחים, איך אתה אומר זנב על התאה? אם אתה מדפה בפרה, סימן שאתה שייך עוד אל מצרים, אכן זה נמצא בפסוחים. ניקח עוד משל אחד. כל ענייני החורבן נמצאים במסכת גיטין, פרק הנזקין. מה זה קשור למסכת גיטין? כי הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו. במעמד הר סיני זה בחינה של נישואים, פתחי לי אחותי רעייתי, אנחנו הרעיה של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא סילק אותנו מהבית שלה, הקדוש ברוך הוא בנה בית בית המקדש וסילק את שכינתו, אז היה כאן פירוד בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. אז איפה זה נמצא? במסכת גיטין. עם אלה הדברים חשבתי ללכת על נקודה, ואולי יש לנו את החיבור לראש השנה. אומרת המשנה באמצע הלכות שופר, הלכות שופר במסכת ראש השנה, שואלת הגמרא, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? נאמר בפסוק, היה כשמשה רבינו מרים ידו וגבר ישראל, והבניח ידו וגבר המלאק. שואלת המשנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אל אומר לך שקודמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לבים שבשמיים היו נוצחים, וכי נחש ממית או נחש מחיה? לומר לך, כל זמן שישראל היו מסתכלים כפי מעלה, היו מתרפים. מה זה נכנס לראש השונה? מה זה מחפש בראש השונה? חצר מקומות איפה להכניס את זה? מי שנה בראש השונה? מה זה קשור בראש השונה? התשובה פשוטה מאוד. ראש השונה זה מסתכלים כלפי מעלה. ראש השנה זה להסתכל למעלה, זה הניצחון של המלאק. לראות בכל דבר את הקדוש ברוך הוא, זה הניצחון של המלאק. לראות אותו בביקורים, ולראות אותו במעשרות, ולראות אותו בחלה, ולראות אותו על ניסיך שבכל יום עמנו. על הגוף שלנו אתה רואה את זה, אתה מנצח את המלאק. מה זה ראש השונה? אנחנו אומרים, האשכנזים אומרים בתפילת המוסף, עין נויסים לכל השומעים. כל הזמן העין שלנו אליך. זה ראש השנה. לא מדבר מה שכתוב בקבלה. בקבלה כתוב ששני ימי ראש השנה הם כנגד העיניים של האדם. כך כתוב. אם ככה יוצא שכל ראש השנה זה לשאת עיניך למרום. לדעת שהכל ממנו יתברך שמו. כאדם מסתכל על הקדוש ברוך הוא לשמיים, הוא גובר על המלאק. כאשר הוא מסתכל לשמיים, הוא גובר על הנחש. אלה שני הדברים, הנחש הגיע בראש השנה כדי לפגוע באדם הראשון. שם זה היה, העץ הזה היה טוב לעיניים, זה היה בראש השנה. בראש השנה התיקון שלנו, לשאת את עינינו למרום, להסתכל כל הזמן אל הקדוש ברוך הוא לדעת, שחוץ ממנו אין לנו כלום, חוץ ממנו אין לנו חיים, חוץ ממנו אין לנו פרנסה, חוץ ממנו אין לנו ילדים, אין לנו נחת, אין אישה, אין כלום. הכל ממנו יתברך, עין נושאים לך לשמיים, זה הכל. עינינו לך תלויות עד שתכוננו ותוציא כאור משפטנו. העיניים שלנו לך תלויות. הנה כעין עבדים אל יד אדוניהם, כן עינינו אל השם. כל הזמן להסתכל אך ורק אל הקדוש ברוך הוא. זה התיקון של המלאק שמנתק אותך מהקדוש ברוך הוא. אומר החידושי, אומר השפת אמת, מצוות הביקורים היא ההכנה לראש השנה. כי מצוות הביקורים אתה רואה על כל צעד ושעל את הקדוש ברוך הוא, וזה ההכנה הראויה לקראת ראש השנה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנשים את עינינו לשמיים ונתלה את ביטוננו אך רק בו,
ננצל את השבועיים האלה כדי להודות לקדוש ברוך הוא על ניסיך שבכל יום עמנו, וכך נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.